אבל זה לא אני. לא, אז אני לא בנוי לדברים האלה, אתם מנצלים אותי יותר מדי, אז לא, אני לא מוכן לעשות. לא, אני עושה משלוח, זה הכל. עכשיו אתם רואים כרגע סרט ישראלי, אלי נחום ויצחק ג'רח. זה חלק מהמשלוח. אוהד. מי? מי זה יגאל בשבילי? אז אני מפסיק לעבוד במשלוחים. עכשיו תרוג אותנו, רגע. איפה זה בכלל המקום? בחסד כרמל. בית חולים כרמל. כרמל. נו. תגיד לי יגאל שאני מפסיק לעבוד במשלוחים, זה פעם אחרונה שאני עושה. רגע, בוא נגיד לו. תגיד לו שאני אמרתי לך שפעם. רגע, בוא נעזור לך. זה פעם אחרונה שאני עושה משלוחים, שחפש נהג אחר. כרגע אתם רואים את אלי נחום רודף אחרי הנהג בשביל משלוחים. עכשיו הוא מדבר עם המנכ"ל, יגאל נחום, היועץ הכלכלי. זה העבודה שלך שאתה הולך ותצטרך לאישה, לילדים, לעזור לאישה. אתה פעמיים לבדיקה, לא מתבייש. רגע, איציק. יגאל. דבר עם איציק על זה ככה. יגאל, זה פעם אחרונה שאני עושה משלוחים, תשלח אותו אחרי שבוע הבא. לא רוצה. אלי, אמרו שאיציק צריך חלק מגנטים בקריית אליעזר. תגיד לו את זה, בואי נאווה. תגיד לו. אני נוסע לבירה, מה אתה מחזיר אותי למרכז החבר? באמת? יודעים מה לעשות? והנה אלי אמר. בצאת השם בית חולים כרמל. מה, כן, סבובב, אנחנו רונדלים? אני לא בנו לך, אתה יודע שאני מאמין, הולך מחר לעבוד. ואתם מכניסים עוד דברים. וזה אמר, אתם מכניסים עוד דברים.